אי אפשר לסיים בלי משה ריבר. אז משה, פעם על מה אנחנו? היסטוריה שאחורי ההיסטוריה המולאית. היסטוריה ביהנד היסטורי. כן, זה כמו שאומרים ביידיש זה נשמע יותר טוב, זה the history behind the postal history. בעברית זה קצת מגמגם, אבל לא נורא. בגדול יהיה הרבה היסטוריה, זה מה שחשוב לצורך העניין. גם אני רוצה להודות למשה רימר על העזרה בהכנת המצגת. אני רוצה לומר לכם, אגב, אפרופו התודה שקיבלתי לפני רגע, כשאלון פנה אליי וביקש עזרה עם המצגת הקודמת, אני מודה ומתוודה, ואני אומר את זה פה בפניו ולשבחו, שדי התבאסתי עם העניין, כי תחום התוויות והקשקושים האלה לא באמת בראש מעייניי, ואני חייב להודות שאחרי שקצת נאלצתי לקרוא את מה שכתוב שם ואפילו קצת יותר להתעמק, אני מוריד את הכובע שאין לי לפני העבודה שאלון עשה כאן, ואני חייב לומר שאפילו לאדם כופר מוחלט כמוני בתחום היה בהחלט מעניין מאוד להתעסק וקצת לתת קוסמטיקה ללב המאוד מאוד רציני של עבודת המחקר שנעשתה שם. ולעניין שלנו, אני מזה כשנה וארבעה חודשים משמש כעוצר אוסף אלכסנדר. ירשתי את צביקה אלוני, וכשנכנסתי כמו ילד לחנות צעצועים אל האסופה הענקית הזו של כ-20 אלף פריטים בולאיים, חלקם באמת ובתמים מן השורה הראשונה של תולדות הדואר של ארץ ישראל, קשה לדעת איפה להביט קודם, באיפה הרמה לפשפש קודם כדי להתחיל לקלוט את כל הדברים שאפשר רק, שבכלל פוטנציאלי ניתן לעשות עם אוסף אדיר שכזה. וכמו שבעצם טרחתי לכתוב ובצדק, צבי אלכסנדר הקדיש עשרות שנים לאסוף את האוסף מרשים ביותר של פריטי תולדות הדואר, שחלקם הם באמת פריטים מן השורה הראשונה, עדות אחת ויחידה להסכמי דואר שהיו ואינם עוד. אבל אני חיפשתי משהו קצת שונה. האמת כי רציתי לחפש משהו שיותר קרוב לדברים שאני מסוגל לתפוס אותם, כי אני לא בדיוק איש תולדות הדואר באופי הטבעי של האיסוף שלי, ולכן אני חיפשתי את זה. מה מסתתר מאחורי הפריט? מי שלח אותו? באיזה נסיבות נשלח המכתב? באיזה נושא הוא עסק? למה בכלל שלחו את המכתב הזה? לא קל, ברוב המקרים אי אפשר לדעת, המכתב אילם ואי אפשר ללמוד ממנו יותר ממה שניתן ללמוד על תולדות הדואר, אבל בכל זאת הצלחתי לארגן פה אסופה של כמה וכמה סיפורים שאני מקווה שתמצאו בהם עניין. ונתחיל עם אותו מכתב שהופיע בכותרת, המכתב מיפו לאתונה 1871, וזה המכתב פריט מצוין של תולדות הדואר, לפחות לפי מה שכתוב באוסף, העותק היחיד שקיים לתעד את הסכם הדואר המיוחד שנחתם בין צרפת ליוון ב-1866, ולפיו ניתן לשלוח מצרפת או מהבתי דואר הצרפתיים אל יוון את מכתב בלי ביול מראש, וביוון יגבו כבר את 45 הלפטה מן המקבל. ההסכם היה בתוקף עד סוף יולי 71, והמכתב הזה כאמור נשלח כחודש וקצת לפני שההסכם הזה הסתיים, כמעט כחודשיים. המכתב נשלח מהדואר הצרפתי ביפו ללא ביול, באתונה. הטביעו עליו את הדרישה ל-45 לפטה, ובאמת גבו את זה באמצעות שני ביולים של 40 פלוס 5 לפטה, ואחלה, בזה נגמר הסיפור של תולדות הדואר. אבל, סליחה, עוד דבר, אם הופכים את המעטפה, אנחנו מגלים שהוא יצא, או הגיע, כאמור יצא מיפו, הגיע ב-10 ביוני לבירות, משם ב-16 ביוני הגיע לאיזמיר, ושימו לב כאיזה מהירות זה הגיע מאיזמיר לפיראוס,
למעשה הוא כל כך היה מהיר שהוא הגיע בשבעה ביוני, אבל כאמור אני מקווה שאתם מבינים שזה בגלל הבדלי לוחות, לוח גרגוריאני, לוח יוליאני, לא נשחק פה עם משחקים, בעצם הוא הגיע באמת ב-19 ביוני, זה התאריך האמיתי, והנה אנחנו מקבלים פה את כל הסיפור של תולדות הדואר של המעטפה. למרבה הצער, שימו לב שבמרכז החפף למעשה של המעטפה, מעטפה שוקמה, כי מי שפתח אותה לא עשה עבודה עדינה וקרא את השם של השולח. אי אפשר לדעת מי באמת שלח שם מכל הסיפור הארוך שכתב שם, אבל הנה גם התיאור למי שהתעניין גיאוגרפית איך זה הלך. למרבה המזל, בתוך המעטפה נשאר המכתב המקורי, והוא נמצא גם הוא באוסף, וטרחתי לקרוא אותו. כתב קצת מסובך אבל לא נורא, ולמטה החתימה, והחתימה הזו, את החתימה הזו אני דווקא מכיר, בלי קשר, בגלל התעניינות בהיסטוריה של ארץ ישראל, והוא נכתב על ידי גברת בשם בולדווין. וזו החתימה שלה, לשם השוואה למי שרוצה לבדוק אם הצ'ק לא מזויף, זו החתימה שלה כמו שמופיעה בספר הביוגרפיה שנכתב עליה, משהו כמו 3 שנים לאחר מועד המשלוח של המכתב, סליחה יותר, כמעט 6 שנים אחרי מועד המשלוח של המכתב, וזו הגברת בולדווין, שוב תמונה מתוך ספר הביוגרפיה שנכתב עליה, והיא נולדה ב-1811, ובגיל צעיר מאוד של 20 וקצת, 24, היא הגיעה כמיסיונרית לאתונה, והייתה שם 30 ומשהו שנים, עד שעברה לתחנת המיסיון, בעצם עברה ליפו והקימה שם בית ספר מיסיונרי לבנים. הסיבה שהיא עברה לאתונה, כיוון שהאחיין שלה, ג'ון בולדווין היי, הפך להיות סגן הקונסול האמריקאי ביפו, ואז הוא הזמין אותה לבוא ולקדם את האינטרסים האמריקאים ביפו, וככה היא מצאה את עצמה ביפו. היא אגב נפטרה 1877. אני אגב שאלתי את עצמי במקור, וזה חלק מהשאלות שאנחנו נראה אחר כך, מי היה ביפו? איזה אמריקאי היה ביפו שישלח מכתב לקונסוליה האמריקאית באתונה? כל הכמות המספר האמריקאים שהיו ביפו, וזה אנחנו יודעים, ב-1871 היו משהו כמו 6 אמריקאים ביפו. אז זה לא כזה מסובך, זה לא שהיו כל תושבי ניו יורק התגוררו ביפו באותו זמן. וקראתי כאמור את המכתב. אמריקאים שבנו את השכונה האמריקאית? כן, למרבה הצער, אותם 168 מתיישבים אמריקאים שהגיעו ב-66, חצי מהם, לא חצי, אבל משהו כמו 30 הספיקו להתפגר בחודשיים הראשונים שלהם בארץ ישראל, והיתרה נמלטה כל עוד נפשה בה ב-1967, סוף 67, וב-68 זה כבר הייתה המושבה הגרמנית. אז סתום, לא ניכנס לדקויות כאלו. כאמור, מה שחשוב בתוך המכתב, מה היה כל כך חשוב לבולדווין להתכתב עם אנשי הקונסוליה האמריקאית באתונה, אז יש שם הדף הראשון כותב ברכות לגברת הזו והגברת ההיא והגברת אני לא יודע מה, ובדף השני רובו מוקדש לנושא חשוב מאוד שבו היא מודיעה שהאחיין היקר שלה, תודה לך, כנראה שהוא קיבל המלצה טובה מהסגן הקונסול או מהקונסול באתונה, ותודה על מה שכתבת על אותו אחייני היקר מראי, הוא נמצא כעת בלונדון בדרכו חזרה אלינו, והחדשה הגדולה שהצדיק כנראה את המכתב, הוא התחתן, יש לו אישה. והגברת היא גברת חסודה מפילדלפיה שיכולה להצטרף לעבודת המיסיון. רק כדי לסגור את הפרק הזה, כי כאמור אנחנו נזיה רק ניצוצות, אנחנו נקפוץ מנושא לנושא, מי שיגש לבית הקברות הפרוטסטנטי ביפו יגלה שם באחת המצבות את המצבה הזו שהוקמה על קברה של אותה גברת בולדווין המיסיונרית, הכותבת המכתב. העמוד השיש הזה הובא במיוחד בשבילה מיוון, מאתונה, נשלח כדי להניח אותו למצבה שלה. אבל מה שחשוב, אם תשימו לב לפינה השמאלית התחתונה, אחרי שהיא נפטרה, 3 שנים אחרי שהיא נפטרה, גם העלמה החסודה, האישה החדשה של האחיין, הלכה לעולמה. יפו היה מקום אכזרי מאוד למיסיונרים זרים בארץ ישראל במאה ה-19, ואותה קורנליה נמצאת תחת אותה חלקת קבר, תחת אותה מצבה, וגם האחיין עצמו ששרד והגיע לגיל, לשנה המופלגת של 1912, הוא גם כן קבור והכתובת מצבה שלו על הדופן הרביעית של האובליסק הזה. עברנו לסיפור הבא.
והסיפור הבא הזה גלויה מארצות הברית לירושלים 1896. זאת הגלויה. פריט, בסדר. אומנם מחור בארצות הברית, דה מוין, באיווה, זה לא בדיוק מרכז העולם. זה לא חור, זה לא... ב-1896 זה היה חור. גם היום, כן, נכון, אבל גם היום יש שם משהו כמו פחות מחצי מיליון תושבים במושגים אמריקאים, זה עיירה נידחת. וזה נשלח לירושלים, לא חור כמובן, ומה שמעניין כאן זו החותמת התלת לשונית של ירושלים, שבאופן די חריג משמשת כאן כחותמת קבלה, דבר שהוא יחסית נדיר. למרבה הצער לא הצלחתי למצוא תמונה של השולח אשר ליפמן זרחי, הרב של קהילת דה מוין, זה ממש מציק לי, אני מצטער, אבל תצטרכו להסתפק במצבת הקבר שלו, שהצלחתי את זה לפחות למצוא את תמונה. וזה נשלח אל אברהם משה לונץ, שידוע כהיסטוריון העיוור של ירושלים, של ארץ ישראל באותו זמן. הברנש הזה כאמור נולד בקובנה 1854, עלה כילד ב-69, ב-76 פרסם את הספר הראשון שלו, ספר הגיאוגרפיה הראשון על ארץ ישראל, וכשלוש שנים מאוחר יותר איבד את מאור עיניו והתעוור בהדרגה, אבל ב-79 הוא כבר היה עיוור לחלוטין, ולמרות זאת המשיך לפעול כהיסטוריון, המשיך להוציא ספרים, והפרסום אחד החשובים שלו היה מידי שנה הוציא את מה שנקרא לוח ארץ ישראל. לוח ארץ ישראל פורסם מ-1895 עד 1915, ובעיקרון זה לוח שנה. בפרינציפ זה לוח שנה, לפי חודשים, כשעל כל חודש כתובים נוסף לתאריכון, גם המנהגים היהודיים באותה שנה. וכאן לא יכולתי להתאפק, אני פותח רגע סוגריים לכבוד חג החנוכה, ואני נותן לכם פה שיעור קצר במנהגי ירושלים סוף המאה ה-19, תלמידי התלמוד תורה הספרדים ומלמדיהם בחנוכה, זה מה שהם עושים, מסתובבים אצל הנכבדים ובעצם אוספים תרומות של אוכל וכסף, וביום האחרון של חנוכה, באמצעות התרומות שהם אספו, הם מקיימים סעודה גדולה, ולפני שהם מתיישבים לאכול, הם אומרים 308 פעמים את הפסוק שובו שברו לנו מעט אוכל. מה זה דווקא הפסוק הזה? אז הנה שיעור קטן בחנוכה, סתם, זה לא קשור להרצאה בכלל, אבל לא יכולתי להתאפק ברגע שראיתי את זה במדריך. וזה רמז קטן, איפה כתוב בתורה כמה נרות מדליקים בחנוכה? אז אם עושים חשבון מהיר, סך הכל בחנוכה מדליקים 44 נרות. מי שרוצה יכול לבדוק אותי עם מחשבון. ואיפה זה כתוב בתורה? כאמור בפסוק, שובו שברו לנו מעט אוכל. שברו לנו, אם לוקחים את המילה לנו בגמטריה ושוברים אותה לשניים, אז מקבלים 43. ומוסיפים את המעט מתוך המילה אוכל, שזה כמובן האות א' האחד, מחברים את זה במאמץ אדיר ומקבלים את מספר הנרות 44. ואת זה כאמור נהגו התלמידים הספרדים בירושלים לומר 308 פעמים כדי להשלים את המילה שובו בגמטריה. נגמר הסוגריים, כל מי שנרדם במתמטיקה יכול להתעורר בחזרה, ואנחנו חוזרים אל לוח ארץ ישראל. סליחה? בכל אופן, לוח ארץ ישראל יש פה כמה וכמה דברים מרתקים. שוב, זו לא המטרה שלנו, ואני פה סוטה מהנושא באופן אדיר, אבל לא יכולתי כאמור להתאפק. כי אם למשל אתם יכולים לראות שלירה טורקית, אם אתם תלכו איתה לפי תעריפון א', כלומר תלכו למוסד ממשלתי טורקי, באמת תקבלו עבורה 100 פיאסטר, שזה מה שם 100 גרוש, זה מה שצריך להיות. אבל אם תלכו לשוק השחור של ירושלים, תקבלו 124 גרוש. אם תלכו לעמודה ג' שזה השוק השחור של יפו, שמסתבר שהיו בו תעריפים הרבה יותר גבוהים, והכל בפרסום רשמי, זה לא תבינו, זה מפורסם לחלוטין, תעריף השוק השחור של יפו, תקבלו 100, כמה כתוב שם? 41. הנה, עכשיו את לא תגידו שלא אמרתי לכם, אל תהיו פריירים ותיתנו את הלירה למוסד הממשלתי. אם אתם רוצים לנסוע במי שצריך לחזור לירושלים ברכבת, אתם יכולים לראות שזה יעלה לכם 70 גרוש במחלקה ראשונה, 70 גרוש ו-20 פרה. הלאה, אני עובר אל הרב לי זרחי, שגם הוא נולד באופן מפתיע בקובנה, שתכף יסביר לנו משהו.
הוא נולד בקובנה, צעיר בעשר שנים מקודמו, מהאיש שכבר הזכרנו. הוא הוסמך לרבנות, היגר 1891, היה איזה שנתיים רב בברוקלין, וב-1893 התמנה לרב של קהילת דמוין באיווה, שזה בעיה פחות או יותר הקהילה בגודל של מניין, שיהיה ברור לגמרי, זה לא בדיוק מיליוני אנשים באיווה. ולמה כל זה חשוב לנו? כי כאן אנחנו הולכים לראות מה בעצם היה לזרחי להגיד ללונץ באותה שנה. וזה מה שהוא אומר. את הלוח ששלחת לי הוא באמת הגיע, אבל לדאבון ליבי אין באפשרי להשיג קונים עבורו בעירי. יען כי שוחרי שפת עבר מעטים מנה. לונץ ניסה להשיג לקוחות, למכור עוד כמה עותקים מהלוח שלו, ומנפונה לכל מי שהוא יכול. אגב, אני לא רוצה להלאות אתכם, אבל אחד מהקרובי משפחה משותפים, שגם הוא היה רב בקובנה, עלה לירושלים שנה קודם. אפשר להמשיך לסבך את הסיפור הזה, אבל זה לא הרצאה רק עליהם, יש עוד הרבה סיפורים. אז הוא לא מצליח למכור. אבל בכל זאת לוח אחד יש לו והוא צריך להחזיר את הכסף, ויש לו בעיה נוספת. את המחיר לא יודע איך להגיע ליד כבוד מעלת ערכו. אך אדמה כי בקרוב ישלח מפה מעות ארץ ישראל לידי ועד הכולל, ואני אדחוף את הסכום שמגיע לך לתוך המשלוח הרגיל, כי גם משלוח כסף מארצות הברית לארץ ישראל זה לא פיקניק, זה סיפור, בטח לא מאיזה חור באיווה. היה להם פייפל? היה להם פייפל, אבל לקחו כאלה עמלות גבוהות שלא היה שווה את העניין, אז בלית ברירה כתבו מכתבים. כאמור, עברנו לסיפור הבא, מכתב מירושלים לפריז 1897. סליחה? איך הוא כתב בעברית ולא ביידיש? כתבו הרבה, בוודאי ללונץ, בוודאי ללונץ כתבת בעברית. היית כותב ביידיש ללונץ, היית מקבל מכות. לונץ היה אחד מהאנשים שקידמו את העברית בארץ ישראל בצורה דרמטית, וגם זרחי מסתבר ששלט באיזה מילה או שתיים בעברית. בקובנה למדו... זה לא היה כל כך נדיר באותו זמן, בוודאי לא בקרב הקבוצה הזו. כאמור, ירושלים לפריז, מכתב סביר לגמרי של תולדות הדואר. דואר אוסטרי מירושלים, תווית רשום, בהחלט נחמד. צבי אלכסנדר זה לא קנה אותו בגלל שזה היה פריט מי יודע מה של תולדות הדואר, אלא בעיקר בגלל הפרק הציוני שבו במקרה הזה. ובכל זאת בוא נשלם את המס שפתיים לתולדות הדואר, כי זה יצא מהדואר האוסטרי והגיע לפריז, חותמות לא מי יודע מה נדירות, ספר סדר גמור, והמשלוח של זה, איך זה הגיע פיזית מירושלים עד לפריז, זה הגיע באמצעות קו, מה שנקרא קו T, קו ספנות T, היו כמה וכמה קווי ספנות כאלו של הדואר הצרפתי שהוא הפעיל, קו T הוא הקו הארוך ביותר שיוצא מקלדוניה החדשה ממזרח לאוסטרליה. המכתב הגיע בעצם כנראה מיפו, הגיע לפורט סעיד, בפורט סעיד עלה על האונייה, הגיע לנמל מרסה ומשם לפריז. לא נתעכב על החלק הזה ונתמקד במעורבים למשלוח. מערכת עיתון הצבי אל מקס נורטאו. אלה שני הפרנשים, עורך עיתון הצבי אליעזר בן יהודה ומקס נורדאו, הסגן של הרצל. ועל מה הם דיברו? אין מכתב בתוך המעטפה, לכן כל מה שאני מספר לכם עכשיו זה ספקולציה, כמובן. אז אולי הם דיברו על הקונגרס הציוני שנגמר שבוע קודם לכן, הקונגרס הציוני הראשון. הגלויה שאתם רואים אגב זה גלויה שהרצל שלח מהקונגרס הציוני השני, תוך שימוש בטופס גלויה מהקונגרס הראשון, אבל לא על זה אנחנו מדברים היום. אני הלכתי להסתכל מה היה כתוב, מה קרה בעיתון הצבי באותו שבוע, ומסתבר שמספר ימים לפני המשלוח של המכתב, בעיתון הצבי כותב, מודיע בשמחה רבה, אליעזר בן יהודה לקוראיו, כי מקס נורדאו בחיבתו לציון ובחפצו להועיל לבני עמו, איש יהודה ויושב ירושלים, בקיצור מוכן לכתוב כמה מאמרים עבור עיתון הצבי בפעם הראשונה עבור עיתון ארץ ישראלי, דבר חשוב ביותר. מקס נורדאו נחשב אז לעילוי ברמה העולמית, לא רק ברמה היהודית. וכן כחודש לאחר מכן מתפרסם המאמר הראשון של נורדאו בעיתון הצבי, ואני הדגשתי פה כמה דברים. האחד, אדם שלא, מקס נורדאו לא היה אדם יהודי
מאמין בשום קריטריון שהוא שאפשר לחשוב עליו, ועדיין תראו מה הוא כותב. המחשבה כי השורות האלה תהיינה נתפסות ונקראות בירושלים אצל הכותל המערבי מרעשת את ליבי לגמרי, ואני אקרא בכל זאת עוד משפט, לשב דיברתי ושניתי בליבי מליבי כי סוף סוף ירושלים היא כולה איזה עיר קטנה בטורקיה, מה הסיפור שלה? ובכל זאת נפש היהודי מתעורר במשהו מהשם ירושלים, והוא מכה על חטא על זה שהוא לא יודע עברית, אפרופו מי ששאל לפני רגע. הנה הוא מרגיש צער וביזיון כי אני צריך לתורגמה למען פרסם דבריי בעצמי, כי הוא כותב בגרמנית נפלאה. והדבר האחרון, שהוא יהיה קצת נבואי, אם אתם חושבים על גרמניה של מה קורה בה כמה שנים אחרי לאחר מכן, רגש היהודי שלנו נרדם כי לא הערו תמיד שאגות האכזריות של האויב, מה שאוטוטו יקרה ויעירו את הרגש היהודי. עברנו נושא, משהו אחר לגמרי. גלויה מהיאכטה. 1904, מכתב שהגיע, בעצם נשלח בלב ים, פקבוט, נכנס אל הדואר ביפו, קיבל חותמת די נדירה של הכל ופ, אין לי מושג אפילו איך הוגים את הצירוף הזה, אבל בעצם המשמעות שלו זה נשלח בים. כי שימו לב, סליחה? כל ופור, ופור מ... ופור. ופור זה אונייה. מצוין, תודה רבה על העזרה. ופור זה עדים. עדים. הקיטור, עדים הקיטור. אוקיי, תודה, אני באמת לא ידעתי מה המשמעות המילולית של הביטוי הזה, אבל משמעותו הגיע בים, מה שנקרא, בפרקטית, כי שימו לב שבעצם הדואר מחתים בול אנגלי פה, שנשלח בלב ים. ואז הלכתי לבדוק את האונייה, למרבה השמחה זו גלויה, היא שייכת לאונייה מסוימת, וגיליתי שהאונייה הזו בעצם היא אחת האוניות הראשונות שהתחילו את האופנה של מה שנקרא טיולי נופש. אוניית פאר שבעצם נבנתה במקור ב-1878, אבל ב-1898 עברה שיפוץ יסודי והפכה להיות ספינת תענוגות. שימו לב ליחס בין הנושאים לאנשי צוות, על כל נוסע יש איש צוות, 120 נוסעים, 120 אנשי צוות, זה סיפור לא זול בכלל. למרבה הצער, אין פה הרבה אינפורמציה בגלויה, המשפט הראשון רק לא, אמנם לא תיאטקתי אותו, אבל כתוב שם אני מביט כרגע על הר הכרמל, כלומר הספינה מפליגה לאורך החוף דרומה, ובהמשך זה הגיע ליפו ומסרה שם את המכתב. אבל מה שחשוב, מצאתי מאותה נסיעה יומן של נוסע אחר שהשאיר יומן מפורט מאוד, ואני יכול, אין לי את הזמן, לספר לכם בדיוק מה הם עשו בכל יום ויום לאורך המסע, וסתם לדוגמה היו שם גם תמונות כמו למשל המשחקים, הם משחקים פה קריקט על הסיפון של הספינה, וכותב היומן, כותב במפורש שמי שאיבד את הכדור לים היה נאלץ לשלם קנס. אז זה בכל זאת נורד כדי בכל זאת לא לבזבז כדורים, והצוות של האונייה דאג כל הזמן שיהיו צילומים קבוצתיים של אותם 120 נוסעים כדי שמכרו את זה אחר כך לתמונות כמו בחתונות של היום. אז הנה יש לנו כאן הצצה לגבי הספינה שנשלחה. משהו אחר, איגרת מירושלים לסיירה לאונה. מישהו יודע איפה זה סיירה לאונה? זה שאלה רטורית, ברור לי שבפורום של בולאי מישהו לא יודע מה זה סיירה לאונה, ישר היצר להחזיר לכם את צריכים להחזיר את ארוחת צהריים. בכל אופן, אנחנו רואים פה איגרת שלחלוטין איגרת פילטלית, ברור, מישהו נכנס לדור הרוסי בירושלים 1910, אמר תן לי בבקשה את האיגרת הזו שיש לכם, את האיגרת המבוילת, תביא לי עותק אחד מכל בול שיש לכם כרגע במלאי, פחות או יותר, אולי הוא פספס אחד, ותקעו פה את כל הסדרה של הבולים בביול יתר מטורף לחלוטין, והוא שולח את זה לסיירה לאונה. וכדי שיהיה ברור לגמרי שזה מזכרת, אין שום טעם לפתוח את זה כי זה רק יקלקל את המעטפה, בצד האחורי של המעטפה כתוב Do Not Open, אל תפתח, אין בפנים שום דבר, זה בסך הכל מזכרת. למי שלחו את זה? זה בעצם מה שרציתי לבדוק. מי זה הלוקאץ' הזה? H.C. לוקאץ', מי זה? אז הנה, זה H.C. לוקאץ', הארי צ'רלס לוקאץ'. אני לא אספר לכם את כל הביוגרפיה שלו, זה באמת פחות חשוב. מה שחשוב לנו שהמשרה בסיירה לאונה
הוא אגב ברנש ממוצא יהודי, המשפחה הגיעה מהונגריה, התנצרה, עברה לאנגליה, הוא עצמו נכנס לשירות הדיפלומטי, הגיע לסיירה לאונה, היה מזכיר שבסיירה לאונה היה התפקיד הראשון שלו בשירות הדיפלומטי, וכנראה שאחד החברים שלו מהשירות הדיפלומטי בירושלים, הוא היה אספן בולים ואמר לו, תעשה לי טובה, תשלח לי מזכרת. ייתכן שמסתובבים בעולם היום עוד מכתבים דומים מהדואר האוסטרי, מהדואר הצרפתי, מהדואר הטורקי וכולי, סביר להניח. בכל אופן, אותו לוקאץ' אחרי 1913 שינה את שמו מלוקאץ' ללוק. והנה הוא קשור לנו לארץ ישראל, כי ב-1920 לוק הזה, הרי לוק, מגיע לארץ ישראל והוא העוזר של סטורס, מושל ירושלים. הוא חוזר לסיירה לאונה בתפקיד בכיר, וחוזר חזרה ב-28 שוב לארץ ישראל, בתור המזכיר הכללי של, של הממשל הבריטי, והוא, אותו בן אדם, מסתבר שכשהתחילו פרעות 29, המושל די... המושל הבריטי, שכחתי את שמו כרגע, די קיבל התמוטטות עצבים ועזב את הארץ, ולוק היה בעצם המושל בפועל למשך כ-8 חודשים עד שהגיע מושל חדש. ואגב, בעיתון דבר שמסכמים את תקופת השירות של לוק, מסתבר שהבן אדם, למרות עברו היהודי, או אולי דווקא בגלל עברו היהודי, היה לגמרי לגמרי בצד הערבי, ולחלוטין קיבל מכל היבט שהוא את הצד הערבי של הסכסוך. סליחה? הנציב העליון, הנציב, כמובן, התכוונתי לנציב העליון. הנציב העליון, כמובן, סליחה, מסתר על הביטויים. 1910 עדיין נכתב מירושלים לרומא, ופה נקודה קטנה שאני רוצה לעמוד עליה. אומנם אפשר פה לבלבל את המוח על תולדות הדואר, והמכתב אגב נשלח אל האפיפיור ברומא, ולפי העובדה שזה גם רשום וגם אישור מסירה, אז לפי התעריפון הוא היה צריך, היו אמורים לשלם על המכתב הזה 3 פיאסטר, אחד עבור המכתב הרגיל ואחד הרישום ואחד אישור המסירה. בפועל יש רק 2 פיאסטר, ולא בגלל שנפל בול, אין, יש רק 2. אחת ההשערות, ואני בטח לא אתנסה להתמודד איתה כרגע, שיכול להיות שהדואר האוסטרי נתן מכתב בחינם בגלל שזה היה נכתב לאפיפיור, אולי, אולי כן, אולי לא, אני לא אתווכח עם העניין כרגע. מה שמעניין אותי זה למה כתוב שם האפיפיור ה-13, ומישהו מוחק את ה-13 ועושה אותו העשירי. בכל זאת, לאפיפיור. אז מסתבר שהאפיפיור ליאו ה-13 היה האפיפיור שנים רבות, עד 1903. וב-1903 מחליף אותו פיוס העשירי. השערה, אני לא יודע אם היא נכונה או לא, שמי ששלח את המכתב, כמו שאמרו אדוני ראש הממשלה, כמו שבנט אמר אדוני ראש הממשלה, והשמיע שם של מישהו אחר שהוא לא בנט, אז יכול להיות שזה מה שקרה פה. האמת שמה שפחות ברור לי זה למה, ריבונו שלום, אתה כותב לאפיפיור, מה, כל כך קשה לכתוב מעטפה חדשה, מה הסיפור, אבל לך תדע. זה כבר להרצאה בשנה הבאה. גלויה ממגדל לסגרש, סגרש בפולין. זו הגלויה. נשלחה כאמור, מהמושבה מגדל שבגליל, אל העיירה, היום כבר עיר די גדולה, חלק מהיום למעשה נבלע בתוך העיר לודג', עיירה בשם סגרש בפולין, רוס פולין מה שנקרא. נשלח מטבריה, כי אין כאמור, אין בית דואר במגדל, המכתב נשלח בפועל בבית הדואר הטורקי בטבריה ב-14.7 והגיע לפולין באותו יום. לא, 13 יום יותר מאוחר, שבועיים, לא מנהל את זה. מה שמעניין זה שהמכתב נכתב בפועל באותו בוקר ב-14.7 במגדל. כלומר, מישהו הספיק לקחת את המכתב שנכתב במגדל, לרוץ איתו לטבריה, וזה לא השולח, כי השולח אני יודע לאן הוא המשיך את הטיול שלו, לא לטבריה. ומישהו לקח את המכתב מטבריה, ממגדל באותו יום, והספיק לשלוח אותו בבית הדואר של מגדל. זה הבחור, קוראים לו מנחם ברלינר, והוא שולח את המכתב לאבא שלו, לדוד ברלינר. ורק שתראו איך נראה, מה קורה לחלוץ, מה קורה לתלמיד ישיבה פולני, שהוא, ככה הוא צולם ב-1909,
הגיע לארץ ישראל ב-1911 בתור שומר כרמים ברחובות, ככה הוא נראה באמצע, ואחרי שנתיים בערך בארץ ישראל, כשהוא חוזר לסגר, לא משנה כל כך למה, הוא חבר באגודת מכבי של סגר, ואתם יכולים לראות שהוא פיתח כמה שרירים במקומות שלא היו בו כשהוא היה בישיבה, אז זה בכל אופן מנחם ברלינר, ומה שחשוב זה התיאור של הטיול. הוא בעצם מתאר טיול שהוא מטייל בארץ ישראל. יצאתי מגן שמואל ובמשך 4 ימים הספקתי להיות בקרקור מרחב ותל עדס, הר תבור, מסחח, סג'רה, סירונה, יבניאל, בית גן, מלחמיה, ביטניה, דגניה, כנרת, פוריה, מצפה, חיטין, ועכשיו אני במושבה האחרונה שבגליל התחתון במגדל. בעוד 30 אנחנו יוצאים לגליל העליון, לראש פינה, משמר הירדן, יסוד המעלה, ואולי גם מטולה. הוא היה גם במטולה, אם אתם ממש במתח, כי הוא כותב שם בסוף המכתב, פרטים אכתוב לכם בגמר הטיול, ויש לי את הארכיון של כל המכתבים שהוא כתב, או כמעט כולם, למעלה מ-100 מכתבים, ובאחד המכתבים הבאים, באמת זה המכתב שהוא כותב פרטים, והנה, עם שקיעת השמש, אנחנו באים לתחנה האחרונה של הגליל התחתון, למושבה מגדל, וביום 5 אנחנו יוצאים לגליל העליון, ובעצם הוא הולך לצפת, והוא מאוד לא מרוצה מצפת, הלימוד שם באופן יותר גרוע וגס, דבר אחד ניחמתנו, בשומעי ילדות אחדות מדברות ביניהם עברית, וכולי וכולי, אני לא אלאה אתכם פה, זה המשך הסיפור. הלאה. סליחה, אז איך זה אותו התאריך? כי שוב, ברוסיה אותו זמן יש את הלוח היוליאני, ולכן תוסיף 13 ימים כדי ליישר קו ללוח הגרגוריאני הכללי, וזה תוסיף. אני מתמטיקה קצת חלשה בשלב הזה. גלויה ממען לירושלים, פרצה כבר מלחמת, אנחנו כבר נמצאים בתוך מלחמת העולם הראשונה, והגלויה הזו נשלחת ממען שבעבר הירדן המזרחי, אל ירושלים, השולח הוא יהודה בורלה, הוא שולח את זה לאבא שלו. בערך, בגרסה המוקדמת. בכל אופן, יהודה בורלה, בן למכתב. בורלה זה הסופר? סופר, אל תקלטי לי את כל ההרצאה. עכשיו הרסת לי את ההרצאה, אני צריך להתחיל מההתחלה את הכל. בכל אופן, יהודה בורלה, בן למשפחה ספרדית בירושלים, בניגוד לאחרים שהם הרבה יותר מיוחסים ומקושרים ממנו ומקבלים תפקידים טובים, קצונה פה, קצונה שם, הוא בעצם חפש. והוא הולך להיות מתורגמן של אחד הקצינים הגרמנים. יהודה בורלה לא כתב כמעט כלום על התקופה של מלחמת העולם הראשונה. כנראה החוויות שהוא צבר לא היו טובות. כשהוא נעשה סופר מפורסם בתחילת שנות ה-20, והוא אחד הספרים שהוא כותב נקרא בלי כוכב, שזה אסופת סיפורים, יש שם איזה 5 סיפורים שמדברים על תקופת מלחמת העולם הראשונה, אבל לא על עצמו, זה לא סיפור ביוגרפי, ויש שם בעצם תיאורים קשים ביותר על איזה סבל סבלו המסכנים שהיו כאילו חיילים או בגדודי העבודה של הטורקים. לצורך העניין אבל, אני רוצה פה בכל זאת להוציא פסקה אחת ממה שכתוב בתוך הטקסט, שהוא באמת תיעוד מאוד מיוחד של תקופה שכמעט ולא מתועדת בשום מקום אחר, לפחות עד כמה שמצאתי עד היום. ולפני ימים אחדים כתבתי לכם מכתב, ועתה מפני שאנו נוסעים מכאן עוד ימים אחדים, אני כותב לכם גלויה זו בקצרה. דרכנו תהיה 8 ימים רגלי במדבר, האדון שלי, כלומר הקצין הגרמני, הבטיחני לתת לי סוס, ובכן אולי הרכב כל הדרך. במשך הימים של הנסיעה איני יודע אם יהיה אפשר לכתוב לכם, ולכן אל תדאגו אם לא תקבלו מכתב, כשנגיע למקום אני אשלח משהו. ועוד דבר, סתם אם מישהו במקרה מכיר, היחס ביני ובין אדוני הותר בימים האלה, כתבתי לכם, ופה יש מילה שאני לא מבין אותה, שהתבור של התבור, תבור, אני אפילו לא יודע לקרוא את המילה. תבור. איך? תבור. זה טור של חיילים. זה לא נשמע כמו זה, אבל אתה יודע מה, אולי... חיילים בטורקים. כן, א', טוב לדעת, תודה רבה, כי באמת זה טבור טוב. הטבור שלי נסע ואני נשארתי עם אדוני, עכשיו זה באמת עושה הגיון. תודה רבה על התשובה, היה שווה לשאול את השאלה. ועם טבור אחר שהקומנדט שלו הוא איש טוב ומצוין, אכן, תודה רבה, אני מודה לך מקרב ולב על התשובה, נוכל למחוק משפט אחד מהמצגת. 2 מכתבים מגדרה.
זה מכתב, אחד האוצרות שיש לצבי אלכסנדר באוסף, מכתב שיוצא זמן קצר לאחר הכיבוש הבריטי של החלק הדרומי של ארץ ישראל. המכתב נשלח מיעקב שלמה חזנוב, אחד מהמתיישבים הראשונים של גדרה, אגב קרוב משפחה של צבי אלכסנדר, והוא שולח אותו לבן שלו, לאמרם חזנוב, שנסע ללמוד באמריקה ונתקע שם בזמן מלחמת העולם הראשונה. והמכתב נשלח למפקדת הקורפוס הפרשים המדברי שחנתה ליד רחובות. לפי הנוהל שילמו במזומן, כי לא היו בולים לקורפוס, שילמו במזומן פיאסטר אחד. הדבר הזה נלקח אל משרד הדואר הצבאי בביר סלם, שם הודבק בול, הוטבעה החותמת, ושלחו אותו. המכתב הגיע כנראה למצרים, עלה על אונייה, בדרך חטף טורפדו. ומה שקרה, האונייה לא טבעה, הצליחו להציל את שקי הדואר, או את חלקם לפחות, והמכתב הזה, כיוון שהכתובת הדיוט הושתשה לחלוטין, הוחזר חזרה לשולח ולא הגיע ליעדו. והוטבעה עליו חותמת שזה נפגע או ניזוק משהייה במים. אז זה המכתב, נראה נחמד מאוד, הכל בסדר, חוץ מזה שיש עוד אחד כזה. גם הוא נשלח, שימו לב, באותו יום, אם החותמת לא היו שמים אותה באותה מקום, בכלל היה קשה לראות שזה שתי תמונות שונות. והנה השאלה, למה חזנוב שולח שני מכתבים באותו יום? גם פה הכתובת איומה ונוראה, אי אפשר לראות. למרבה האושר, גם כאן המכתבים נשארו בתוך שתי המעטפות. פתחתי את המכתבים, הוצאתי את המעטפות מתוכם, סרקתי אותם באיכות גבוהה מאוד, היה קשה מאוד לקרוא, אבל הצלחתי. והנה, האחד המכתבים נשלח אל הבן באמת, אל עמרם, יחידי וכולי וכולי, אני לא זה, כבר כתבתי לך הרבה מכתבים ועדיין לא זכיתי לקבל תשובה על אף אחד, מדוע אני לא מקבל לך שום ידיעה? הנני כותב אתה לדודיך שהם ירחמוני. כי הוא כבר מתחיל לגלגל בראש מחשבות, אולי הבן בכלל מת והוא לא יודע מזה. והנה המכתב השני נשלח אל הגיסים שלו שגרים בניו יורק, והוא אומר להם, אחים, דבר גדול וכולי וכולי, כתבתי הרבה מכתבים לבני וגם לכם, ולא נעניתי על אחד מהם. ואם יש על זו אפשרות להשיבנו על ידי טלגרמה, נעשו זו ושלם נשלם לכם וכולי וכולי וכולי. בקיצור, הוא מנסה לראות לכל הכיוונים האפשריים כדי להשיג ידיעות על גורלו של הבן שנמצא בקליפורניה. אגב, הבן חי ושלם, 1919 חוזר חזר לארץ, ויש עליו סיפורים עד שבת שלום. אנחנו מתקרבים לקראת הסוף, והפעם כדי להירגע קצת מהמלחמה, אנחנו יוצאים למסע תענוגות ברחבי הים התיכון, 1935, יש לו מכתב שנשלח באונייה של האמריקן אקספו משהו, אני לא מצליח לקרוא, אקספורט ליינס, וזה נשלח על גבי האונייה אקסקמבון, משהו כזה, אם מישהו יודע לקרוא יותר טוב ממני, סבבה. עכשיו, חברת קווי ייצוא אמריקאים נוסדה ב-1919 וב-1929 הימרה על כל הקופה והחליטה לבנות ארבע אוניות חדשות לגמרי מן הניילון, מה שנקרא, ולמרבה הצער הם בחרו זמן רע מאוד, כי 29 זה השנים, זה השנה של המשבר בבורסה, המשבר הגדול בבורסה. 1931-32 האוניות יוצאות מפס הייצור, כלומר גומרים לייצר אותן, והחברה מתחילה לשווק מסע תענוגות לנמל הים התיכון, טיול של 43 ימים שעלה עם טיולי החוף כמעט $600. $600 במושגי, הלכתי לבדוק מה המשכורת הממוצעת שלה בארצות הברית באמצע שנות ה-30, זה בערך משכורת ברוטו של 6 חודשי משכורת ממוצעת. המון. 6 חודשים משכורת ממוצעת, טיול של היום בפי המשכורת הנוכחית בארץ, משהו כמו 70,000 שקל. 43 ימים, אני מניח שזה לא בדיוק שווה לכל נפש. בכל אופן, הארבע אוניות האלו ששווקו תחת הכותרת ארבעת האסים, ויש גלויות עליהם, והנה המסלול של הסיור, אם ממש מעניין אתכם לדעת, והאוניות הן בתנאי פאר, ואם אתם באתם קבוצה של משפחות, אתם יכולים לזכור לכם אזור בתוך האונייה, שהתאים הבודדים, יש לכם גם אזור משותף שהוא אזור פרטי, ועוד כל מיני, והנה גלויה שמראה את תא טיפוסי, כנראה אפילו די מפואר.
ובכל אופן, מה שאני שאלתי את עצמי, מאיפה בדיוק שלחו? איפה האונייה הייתה כששלחו את המכתב הזה? איפה בים התיכון היא הייתה? למרבה השמחה, יש את הברושורים של האונייה, והנה הברושורים, ואפשר לראות שהאונייה אקסקמביון ב-1935 יצאה ב-11 ביוני מניו יורק, והיא הייתה בנמל ביירות ב-1 ביולי והפליגה ב-2 ביולי אחר הצהריים, וזה התאריך, זה ה-2 ביולי על החותמת, כלומר האונייה יצאה מנמל ביירות, ושימו לב שיש עליה בול אחד אמריקאי ובול אחד פלסטיני, כי זה מה שהדביקו. אבל משה, התעריף לפלסטינה מספיק. שמה? התעריף לפלסטינה הוא מספיק. אני לא, א', זה לא לפלסטינה. לא, התעריף של בול לפלסטינה מספיק לאלכסנדר. אני לא, תשים לב לאן זה נשלח, זה נשלח לסוחר בולים. אלכסנדר. אני בטוח שזה גמח. תעריף 15 זה מספיק. אני אומר לך, זה גמח מוחלט, זה סתם הדביקו כל מה שיש שם שאפשר, אני מניח, לפי המשלוח. אבל אותי מה שמעניין שזה יצא, ביציאה מנמל ביירות בעצם מסרו את המכתב למשרד הדואר שעל האונייה, ובאמת יום למחרת, בבוקר, בשלושה ביולי, האונייה הגיעה באמת כמו שצריך, לפי לוח הזמנים, שלושה ביולי בבוקר, האונייה הגיעה ונמסרה ליעדה באלכסנדריה. אנחנו כבר ממש לקראת הסיום, לדעתי עוד שני סיפורים והלכנו. מכתב מירושלים לחבניה. חבניה, אתם יודעים איפה? לא, לבנון. חבניה בעירה. אה, אתה כבר קיבלת עוד אלבום שנתי לשנת 2035, אם תזכור, תבוא, אני... אלבום גולים שנתי. כל הכבוד, חבניה זה בעיראק, אחד הבסיסים הגדולים ביותר של חיל האוויר הבריטי בעיראק, וזה המכתב שיוצא. מכתב, אם אתה עכשיו סופר לי בולים, תתחיל עם הלירה, מה שנקרא. פילטלי לגמרי. ברור שזה פילטלי. עכשיו, זה לא רק אחד, שימו לב, זה מכתב אחד, והנה מכתב עם החצי לירה. לא, חיפשתי את החצי לירה. הנה החצי לירה, והנה גם המאתיים. ויש אגב, באוסף אלכסנדר יש ארבעה מתוך המכתבים האלו, מתוך הסדרה, אפשר גם לראות שמבחינת מספרי רישום הם עוקבים לחלוטין. אצל אוסף אלכסנדר יש לו ארבעה מהמכתבים והיו במקור שישה. איך אני יודע שהיו שישה? זאת החותמת הירדנית הראשונה. של ירושלים, אכן כן. ירדנית. כן, כן. בכל אופן, השולח זה הבישוף האנגליקני של ירושלים, סטיוארט, והוא שולח את זה לחבר, אפשר לראות, לא משנה, הוא שולח את זה לחבר, קצין צבא בריטי, קצין חיל האוויר בריטי, מסתבר שהברנש הוא היה חובב בולים עוד מנעוריו, הצלחתי למצוא באיזושהי מכירה פומבית באינטרנט, לא את הפריט עצמו, שבעוד בשנות ה-30 הוא מקבל משהו דומה לזה, גם כן מין גמח כזה מהמכתבים הראשונים של לבנון, ובכל אופן, זה מה שכותב לו הבישוף, המכתב הזה צריך להיכנס לאחת משש המעטפות שלך, ולפיכך ניתן לומר ללא ספק שהוא נשלח עם ביול יתר מוגזם במיוחד. אני לא יכול לייחס לעצמי את הקרדיט על הפעולה, כיוון שהמזכירה שלי עשתה את כל העבודה. כאשר היא סיימה לרכוש שתי סדרות מלאות של הבולים, לא נשאר כסף בקופה עבור קרן הפליטים. תוכל להבחין כי על כל מעטפה מודבקים בולים בערך נקוב של 20 מיל ו-5 מיל, הם מייצגים את המס שהטילה הממשלה על מנת לסייע לפליטים, תכף נראה אותם, לא שלחנו לך סדרה מלאה של הבולים האלו, חתומים או לא חתומים, כיוון שלא היה די כסף לרכוש אותם. אני מדבר על הבולים, השניים התחתונים, זה בעצם הבולים שיוטלו כמס דואר בירדן לטובת סיוע לפליטים בנוסף לביול הרגיל. בכל אופן, מה שבעצם, שימו לב, בתחתית המכתב יש שם הערה בכתב יד. מסתבר שהברנש הוא הקצין בעיראק, הבין את הרמז של מה שהוא כתב לו, לא נותר כסף בקופה עבור קרן הפליטים, והוא כותב למטה בכתב יד שב-16 לחודש הוא ענה על המכתב ושלח, זה נקרא פוסט על... אבל בקיצור, שלח צ'ק על 5 פאונד בתור תודה לבישוף עבור קרן הפליטים המרוקנת שלו. והסיפור האחרון שלנו כבר ממש מתקרב לתקופתנו אנו, מכתב יבש לגמרי, אבל גם נדיר למדי.
מכתב עם חותמת, חותמת שולם, ירושלים 1953, והיא מחזירה אותנו לימים הסוערים של ירדן בתחילת שנות ה-50. המלך עבדאללה נרצח ב-1951 ומעלים לשלטון את בנו הבכור, המלך טלאל, שגם קודם לכן לא היה לגמרי מיושר במוש, אבל הרופאים בלונדון הסכימו לחתום שהוא פחות או יותר שפוי, לפחות בשביל ירדני זה מספיק, והעלו אותו לשלטון. אחרי שנה הסתבר שזה לא היה לגמרי מספיק, וזה לא כל כך הלך הסיפור הזה, והדיחו אותו ב-52. זה עשה בלגן גדול מאוד בבולאות הירדנית, כיוון שרצו להפסיק להשתמש בבולים של עבדאללה, והזמינו בולים חדשים עבור ההכתרה של טלאל, וכשהם הגיעו כבר לא היה המלך טלאל, ואז החליטו להשמיד אותם, ולקחו באופן מפתיע את כל הבולים וזרקו אותם לאש. אבל כרגיל היה גם מישהו שהוציא מתוך האש חזרה כמות מסוימת, יש בולים בודדים, ממש בודדים, חלקם רואים שיצאו מתוך הל"ג בעומר התורן, ואתם רואים פה רק דוגמה, ליקטתי מהאינטרנט, זה לא מאוסף אלכסנדר, ליקטתי מהאינטרנט כמה דוגמאות של הבולים, אבל, ואז לקחו פחות או יותר את כל מה שהצליחו למצוא במלאי מאז שנות ה-30 פחות או יותר, והוסיפו עליהם כל מיני הדפסי רכב שונים ומשונים כדי להכניס אותם חזרה לשימוש, והחשש הגדול היה שבבתי הדואר הגדולים של אמן ושל ירושלים ייגמרו הבולים ולא יהיה באמת במה להשתמש בדואר, ולכן הכינו, לא הייתה כוונה באמת להשתמש, ההנחיה לבתי הדואר הייתה להשתמש בחותמת הזו רק עבור מכתבים מקומיים או עבור דברים שהם לא רציניים, כלומר בעצם שאפשר להחליק אותם ולחסוך כמה בולים פה ושם, ובירושלים במשך 5 ימים השתמשו בחותמת הזו, והנה המכתב המאוד מאוד סתמי הזה בעצם משמר לנו סיפור מאוד מיוחד של חילופי המלוכה הירדנים בתחילת שנות ה-50. ולפני סיום, דבר אחרון. בתחילת 1921 הוצאתי לדרך מיזם חדש שאני קורא לו ארץ הצבי. 1921, תסביר לך. מה אמרתי? 1921. אתה לא רואה את הגיל שלי, אני לא רואים לפי השיער הלבן. בכל אופן, 2000, תודה רבה על תשומת הלב, זה באמת עוזר מאוד לדעת שמישהו מקשיב בכלל. בכל אופן, 2021 יצא לדרך מיזם ארץ הצבי, עם קצת משחקי מילים שארץ הצבי בכל זאת זה ארץ ישראל, והארץ בעיניו של צבי אלכסנדר, ובעצם הכוונה היא לקחת את הפריטים, לפחות חלק, כמה שאני אצליח, מתוך אוסף אלכסנדר, ולחפש בהם את המשמעויות, לא דווקא בולאיות הטהורות, אלא דווקא לפעמים זה לפעמים עובדות שתומכות בה, צד הבולאי, כמו מי באמת היה שיכתוב, או למי זה נשלח, או האם זה הגיוני שבכלל היה דבר כזה בפרק זמן שבו המכתב מתיימר להיות. והרעיון הוא בעצם לנסות ולספר את הסיפורים האלה, ולמי שיהיה מעוניין מוזמן לכתוב בגוגל מיזם ארץ הצבי, ואז הוא יקבל את האתר הזה שנקרא באופן מפתיע ארץ הצבי, ובתחת כותרת מאמרים יוכל לקרוא כהנה וכהנה חלק מהסיפורים שהצגתי היום, ואני מקווה שבימים או בשבועות הקרובים כל מה שהצגתי היום יהיה גם כן בתוך האתר הזה, ועוד כמה שאפשר יותר סיפורים, כשהדגש הוא באמת יותר סיפורים של היסטוריה ופחות, אומנם בכל זאת קצת בולאות לא תזיק, אבל הדגש הוא באמת על הסיפורים הכלליים ועל ההיסטוריה. תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה משה. דרך אגב, אותי הזמינו לעשות את ההרצאה בשנת 1921. תודה רבה לכולם, חג שמח עוד פעם, ובוודאי ניפגש שנה הבאה, אבל אולי גם קודם. תודה וערב.